מה קורה בלדרים? אנחנו בסוף שבאמת היום צ'ורזי ולקרי מקורי של טקרטומי. לצערי לא רואים את זה טוב, אני כאילו לא רואים את זה בלד טוב, אני יודע, אבל זה צ'ורזי ולקרי, אתם רואים, אני חושב שאתם רואים את זה, של טקרטומי, עוד בלד אחד מקורי. אחד הבלדים הכי אוהבים עליי, יש לי את כל הצ'ורזים במקורי עכשיו, אני חיכיתי לזה חצי שנה, אמרתי את זה בסרטונים קודמים, אין מה לחפור. בואו נפתח אותו פשוט, אני מתרגש, לא מבינים איך אני מתרגש. בלייד יש לו, רק אומר, יש לו קופסה הרבה יותר גדולה ממה ששאר הקופסות. אפילו אני חושב שהוא אפילו יותר גדול מהדבר הזה, כן, אפילו זה, וזה חבילה מיוחדת, כאילו. קיצר, בלייד מטורף, אני חיכיתי לו הרבה מאוד זמן, וזהו, אני חושב, זהו, אני פשוט פותח אותו, תלוי איך אני מתרגש. פשוט הגיע לי כבר מלא בלדים, ואני לא יודע מתי משהו יעלה. הנה, רואים, פתחתי את זה אשכרה. אתם לא מבינים איך אני מתרגש. זה באמת אחד הבלדים שהכי רציתי אי פעם, באמת. הופה. טק, וואו, איזה התרגשות. אוקיי, אשכרה צ'ורזי ולקרי, מקורי. אתם לא מבינים איך אני מתרגש. אוקיי, בואו נפתח אותו. בואו נפתח קודם כל את המדבקות. אני מסתבך קצת. אוקיי. הנה. באמת, אני ממש אוהב את הפתקים האלה של כאילו, כל הדברים האלה, לא יודע, אני אוהב לראות את הפתקים האלה, זה ממש מגניב. כל הדברים האלה, ורגע, אין פה כאילו נכון. האמת, אני לא יודע, לא אמור להיות כאן זה, כזה פתק, כאילו של מה שעומד לצאת בזמן הקרוב, וכאילו אפשרויות, אמור להיות כזה פתק כזה, אין לי מושג, כאילו, אני לא קיבלתי אותו שום בייבד, מעניין אותי, כאילו, פשוט כאילו מביאים את זה רק מתי שזה ממש חדש, או שאני לא יודע, נפלתי על כל הזמן לא טוב או משהו. כאילו, אני יודע שזה מקורי, אבל סתם מעניין. כאילו, אם אתם שואלים איך אני יודע בוודאות שזה מקורי, זה פשוט החברה שקניתי ממנה, זה באמת החברה הכי אמינה שיש, אני חושב היום. כאילו, אחד בייבלדים. אני לא יודע, לא מכיר יותר מדי חברות שמוכרות בייבלדים מקוריים, אבל זה באמת חברה ממש מוכרת, שהיא ממש טובה גם. שומעים 0, אני לא יודע מה השם שלה, באמת, אני יודע שיש שם מספר 0 או O, אני לא בטוח. אז כן. אוקיי, הנה המדבקות, ממש טובות. באמת, אני ממש לא אוהב את המדבקות של טקרטומי, באמת. ממש טובים, כאילו, באמת, זה מה נגיד, הדבר שהכי גרוע בחיקוי, הדבר היחידי שבאמת לא טוב בחיקוי אף פעם, המדבקות. כמה שהן טובות, יכול להיות שיש שם באמת מדבקות ממש טובות, אבל בחיים לא הגיעו לרמה של באמת מקורים מבחינת המדבקות. כי המדבקות המקוריות פשוט יורדות אחרי הרבה, לא יורדות גם, הן פשוט כאילו משתפשפות בגלל מכות, הן לא יורדות, הן פשוט ממש טובות, אני ממש... זה הבעיה היחידה בחיקויים, שיכול להיות שפשוט ירד להם המדבקות, כאילו זה מה שקורה יום אחד, פשוט יורד להם המדבקות, וזה ממש מבאס. אבל חוץ מזה, זה באמת ממש טוב. קיצר זהו, הנה השקעה, צ'ורזי ולקרי, מקורי. כן, יאללה, בוא נמשיך. הופה. רק רציתי להגיד לכם, שאתם פותחים בייבלדים של טקרטומי, תיזהרו מאוד, כי אם אתם משתמשים בסכין, אז תיזהרו עם זה, כי זה מאוד מסוכן. תעשו את זה תמיד לי בחוץ, ככה שאם תעברו את זה לעצמכם, אנחנו יכולים לחתוך את עצמכם, אז תיזהרו. טוב, בואו נעשה כאן את כל השקיות האלה. קודם כל, דרייבר מטורף, שאני כל כך הרבה חיכיתי שיהיה לי אותו. אשכרה דרייבר שעם הזמן משתפשף והופך להיות יותר התקפי, שהרבה יותר קל לשלוט בו, זה מטורף. אני ממש אוהב את זה. זה דרייבר שהרבה מאוד חיכיתי שיהיה אותו מקורי, כי... פשוט דרייבר מגניב, אני ממש אוהב אותו. אוקיי, כל מה שאתם רואים את זה, אני לא יודע אם רואים את היד שלי, כאילו אם אני מרים אותה עד לכאן, אני מקווה מה שרואים את זה. פשוט קשה שאני אשים את זה ככה, זה לא נוח לידיים שלי, מבינים? אוקיי, עכשיו הנה מתכת מקורית. כאילו אין הרבה מה להגיד עליה, היא פשוט מגניבה יותר, אני ממש אוהב את המתכת הזאת. והפרצוף המקורי של צ'ורזי ולקרי, מטורפת, פשוט באמת אני ממש מתרגש. אני בטוח שאתם יודעים, אבל כל הסדרה של הצ'ורזי, אז יש להם את הדבר הזה שנפתח, ואז זה מונע מהם להתנפץ. אני אראה לכם את זה עכשיו. אני אפתח את זה ידנית, כי אני לא... רגע. זה די קשה לפתוח את זה ידנית. הופה. רואים, אז ככה, יש כזה, אני לא יודע, רואים, יש כזה צ'וקצ'יק קטן, ואז אתם יכולים, נגיד עכשיו, פה ככה, כאילו זה מגיע לכאן, זה אמור להתנפץ, ואז ככה אי אפשר לנפץ את זה, רק צריך ממש חזקה כדי שזה ירד, מבינים? אז זה הקטע של כל הצ'ורזים. 3, 4, קיצר, כמה מקווה שאהבתם את זה. אפילו פתחתי להם את הקליקים, ואז כזה, כמו התפתחות כזה. קיצר, כמה שאהבתם
זה האמת חייב לכם, שהוא אחד הלוידים הכי קשים שבזמן האחרון נדבק עם מדבקות, אפילו יותר קשה מביט קקאו כאן. הייתי די בטוח שהיא קל, אבל לא. טוב, יאללה. טוב, קודם כל, בלייד התקפה כמובן, מי שלא מכיר, בלייד התקפה מטורף. טוב, בואו, בא לי קודם כל לנסות לפתוח לו את הקליקים, בואו נראה. הצלחתי רגע, וואו, ממש התקפי, וואו, אני מקווה שאני אצטרך לשתות עליו. מה? לא צריך לפתוח לו את כל הקליקים, אני בשוק. אצל ספרייזן ואצל אייגר, אצל אחיר זה הכל מצליח. מה זה? אני בשוק, אני לא מצליח. רגע. כן, לא הצלחתי. רגע. שאני אצליח, מה זה? אני בשוק, אני מצליח רק אחד. אני בטוח שהוא משאר חזק יחסית. זה עכשיו, שהגעתי אפילו יותר חזק. הנה, הצלחתי את כל הקליקים. יש. טוב, לפחות את זה. אוקיי, זה אני יכול, אבל זה קשה מאוד. וואו, בא לי לנסות את זה עם משגיר שהוא פחות, הוא אפילו, כאילו, אחר, לא, אני בשוק, אשכרה. אני אשכרה משגיר אחר, אני אפילו לא מצליח. איזה קטע, וואו. אוקיי, כנראה שזה בלייד שממש קשה לפתוח לו את הקליקים. טוב לדעת. טוב, אני רוצה קרב ראשון לעשות נגד החיקוי. כי זה חיקוי, תמיד כיף לראות את ההבדל. לראות כמה המקורי הרבה יותר טוב. בכמה המקרה הזה. מה אתם לא מבינים מה קרה לי עכשיו בליידרים? איזה באסה. אני עכשיו צילמתי כבר קרבות של החיקוי נגד וולטיראק, של ספרייזן, שלו. ובדיוק באתי לסיים עוד כזה, פתאום המצלמה אמרה, זהו, אני לא רוצה לצלם. באמצע הזה, הפסיק לצלם. זה באסה, אתם לא מבינים, כאן קרבות מטורפים, באמת. כמה שמקווה שזה לא יקרה לי עכשיו עוד פעם באמצע. באסה רצח. נגד החיקוי, שום המקורי נהיה באמצע. שני צרות. רגע, איזה באסה, אתם לא מבינים? איזה קרב מטורף היה שם. איזה באסה, אתם לא מבינים? תפסיק לצלם לי, איזה באסה, נו. כאילו, זה מטריף, כאילו היה כאן קרבות ממש טובים, פשוט, וואו. ניפץ לו בזה הקודם, נו, חד ניפץ לו. נו. אני בשוק, אני ממש בשוק. אני עושה את זה היה שהוא מתנפץ, לא אכפת לי, באמת. הוא ניפץ לו במכה אחת, באמת הוא יכול. עוד פעם פתח את הקליקים. את האמת, אני באמת, זה אחד הקשים, באמת שזה הבלייד היחידי של השואו הזה, שאני אשכרה לא מצליח לפתוח את הקליקים. זה לא אפילו פיצוץ, אבל זה הקרב יחסית טוב. טוב, אני אתן לו את זה, אבל שתדעו לכם שאם הוא ייתן לו מספיק מכות טובות, זה ינפץ לו בקלות, כאילו, כן? רק שתדעו לכם. טוב, זהו. אוקיי, עכשיו נקח את ספרייזן. כאילו, עשיתי את כל זה, נו, זה מבאס רצח. הסיבולט עכשיו. תראו איזה חזק. וואו, באמת. זה ממש מבאס, שלא ראיתם את הקרבות. היה שם כאילו באמת קרבות טורפים. גם בטח כבר הוא השתנה קצת בגלל הקטע הזה של השפשוף, אז הוא עכשיו מתנהג קצת שונה באמת. תיקו, אוקיי, יפה, אבל בעיקרון, זה מבאס, אתם לא מבינים. טוב, רק כזה אראה לכם קודם כל פה את זה לפני שהוא ישתפשף, כאילו, שתראו, ואז מתי שהוא ממש ישתפשף לגמרי, אני אראה לכם את זה עוד פעם. קיצר, מבאס אותו, זה לא קליק אחד. פעם קודמת הוא הצליח להעיף אותו מהזירה, אפילו עשו לו 3 קליקים, כאילו, מטורף. עזר קצת לעצמו. אני אזיז את הזירה, היא יותר נוח. עוד פעם נפתח. סליחה, אני מצטער שאני צרוד, אני שומע את עצמי וזה מעצבן אותי. טוב, אני אשים אותו עכשיו על התקפה את ספרייזן. אתם יודעים, אני אעשה התקפה, נגיד התקפה. אני לא קבל התקפי ספרייזן, אני לא עושה בהתקפה, זה מצחיק. וואו, מטורף. זה הכל סיבולת. עכשיו בא לעשות את ספרייזן במצב שמאל נגד וולטראק במצב ימין. וכאילו ספרייזן להתקפה עכשיו. אני אוריד לו את זה כי זה לפעמים מפריע לו מתי שהוא מסתובב.
וואי, זה כל כך מבאס לחזור על כל מה שעשיתי עכשיו, כאילו, ברור שאני נהנה, אני מת על הבייבלד, אני ממש כיף לי לשחק, אבל זה בשבילכם, אתם לא מבינים איזה קרבות מטורפים פספסתם פה. כאילו, אני לא יכול להראות אותם, זה לא... זה מבאס. אין, המשגר הזה פחות טוב בשביל וולטרייק, זה בעיה. טוב, תיקו, וואו, כאילו סוג של תיקו, יחסית, כאילו, הוא נפל כזה, זה לא מדיין עכשיו לניצחון שלו. אוקיי, בוא נמשיך. נשים את ספריידן עכשיו על מצב, בוא נשאיר אותו על התקפה, זה יהיה מעניין. איזה בס, אתה לא מבינים מה יהיה פה. והנה. אוקיי, הוא הצליח לנצח. עכשיו אני רוצה להחזיר את ספריידן לימין, לעשות קרב אחד. וואו, כתוב, הייתה פה? וואו, זה יפה. נו, וולטרייק. וואי, זה בס, אם אתם רואים את המכות האלה, גם... האמת, אני מבאס רצח הזה עכשיו. טוב, שתי קליקים, יפה. אבל הוא הפסיד פה על סיבולת, בעיקרון פעם קודם הוא אפילו לא הפסיד פעם אחת, היה שם איזה 5-6 קרבות. אני פשוט עדיין לא מצליח לשלוט אותו מספיק כדי לפתוח לו את הקליקים, אז אולי בגלל זה הוא לא הכי חזק שאתם יכולים לראות אותו. וואו, שבר אותו, זה היה ממש קשה. 3 קליקים הוא עשה לי, מטורף. וואו, זה היה ממש יפה עכשיו. הצלחתי לפתוח לו את הקליק. הכי חשוב. תכל'ס זה די מצחיק שיש לו 2 קליקים שלא עושים באמת שום דבר. מה? וואו, איזה מטורף, אני בשוק. אשכרה, הוא היה כל כך איטי, הוא היה כזה בום. שים פיסוס, וזה היה פתוח, איך? זה לא הגיוני. זה היה פתוח, אני בוודאות פתחתי את זה, אני תמיד פותח אצל אכילס. מה? אוקיי, עכשיו אני שמח שזה לא צילם, רק כשראה כאן את הקרב הזה אני שמח. וואו. מטורף. לא מבינים איזה מטורף זה, אני לא יכול להסביר לכם. טוב, עכשיו הוא יותר התקפי, אני שמתי את זה אכילס. אני בטח תעש לי הזירה עכשיו בגלל שהוא כל כך חזק עד שהוא מזיז את הזירה. טוב, לא ממש שרואים את זה טוב. שכחתי להסביר לכם את זה רגע מקודם. קיצר, מקודם הסברתי את זה וחשבתי שכבר הסברתי את זה. קיצר, זה מקורי הצ'ורזיר אכילס הזה, גם מתכת והכל, וגם זה היה הדרייבר המקורי שלו, הוא היה עובד ממש טוב, רואים, הוא היה יכול להיות סיבולת, הכל הוא היה יכול להיות, הוא באמת היה עובד, הוא מדהים ממש, אבל איזה חודש, חודשיים, לא, איזה שבוע, חודש ככה, לפני שהתחלתי יוטיוב, הוא נשבר לי, אתם רואים, זה יצא לי בחוץ וזה לא עובד, וזה די מבאס אותי. אם אני אחבר אותו זה פשוט לא יעבוד, אז יש לי חילופי שהוא לא עובד כל כך טוב. אם אתם יודעים איפה אפשר לקנות מקורי, דרייבר, רק דרייבר מקורי, אני ממש אשמח שתגידו לי, וזהו. נעשה עוד קרב אחד וזהו. ונעבור לבעד אחר. אני עד עכשיו עדיין חושב על עצמי פוטוס המטורף הזה שהיה כאן קודם. נפץ, איזה מטורף, באמת אני כאילו בשוק מזה. היה לא רק קליק אחד, זה מטורף שלא יש 3 קליקים ולא יש קליק אחד, כי הוא כל כך חזק הבלייד הזה, מדהים. טוב, עכשיו בדיוק באתי לעשות את זה פעם קודם ועדיין הספקתי לצלם את זה, אז... נגד דד פניס. בלייד חזק מאוד. היידיס זה אחד הבליידים הכי אוהבים עליי, פניקס זה בלייד שאני ממש אוהב גם, אבל פחות הכי אוהבים עליי. משום מה הוא קצת פחות התקפי וולטרייק, לא יודע למה. אוקיי, וואו, כמעט אף לא השכבה על גמלה. וולטרייק.
שורסי וולטריאק. יצא. טוב, אני עדיין לא... צריך לשגר יותר חזק את וולטריאק, ואני בטוח שהוא צריך לנצח אותו. כאילו, לפחות לתת לו מכות, כי הוא פשוט כל כך עייף שאני לא... כי אין, פשוט בלד שחייב לשגר ממש מהר. רגע, זה היה קצת. לא ראיתי בכלל שהיה אפילו לפני, טוב סבבה. וואו, האמת, בטעות זה אף לא לפני, ושמעתם את הטין הזה, זה ממש מגניב. טוב, בליידרים, אין לי מושג מה קרה לפניקס שלי, הוא לא כל כך עובד לי טוב, כאילו הדד פניקס, אני פשוט אחליף את זה לפניקס רגיל. אני יודע, זה לא אותו דבר, אבל לא יודע, משום מה הוא לא עובד לי כל כך הדד פניקס טוב, אז אני פשוט אחליף את זה לפניקס הרגיל, נראה את הקרב. וואו, מכות טובות. בשנייה אחת הוא ניצח, יפה. אני חייב לשגר אותו יותר חזק, אני לא יודע מה... זה קשה, וואו, אוקיי, אני חייב להתרגש, לשגר אותו בצורה מטורפת. שוק. וואו, כאילו אפילו את זה. לא הצליח לנפץ לו משהו. לא אנחנו כבר שניים עייפים מדי. עשו מסעדות, ואף אחד לא נפתח. וואו. כן, אני חייב לשגר את זה. אני באמת אשגר את זה עכשיו. וואו, 3 קליקים. עכשיו לשגר את זה הכי חזק שאני יכול, אני חושב, באמת. יאללה. נו. זה לא נפתח אותי, זה פרויקט כבר. מה שהמשגר שלי עדיין טוב, לא יודע. אולי זה קשור למשגר, מה זה? אתמול קניתי אותו. אתמול קיבלתי אותו. עדיין לא יודע, אני אבדוק רגע. אני אעשה את זה באיזה חיים. אוקיי, הנה. אוקיי, זה כן אפשרי, אני פשוט ממש קשה לי. וואו, זה כואב לי אתם מבינים מרוב קשה לפתוח את הקליקים, עכשיו שיגרתי את זה באמת הכי חזק שלי, קיבלתי כאילו, מרוב שזה היה חזק, כאב לי הכתף, כאילו, אני לא יודע איך אני אמור להצליח לגרום לו, להצליח, להיפתח כל פעם, אני ממש מקווה שאני אצליח עם הזמן. ניסיתי גם עכשיו. מה, אני חושב כנראה שאני משגר חלש, בסה. אוקיי, קיצר בליידרים, הבנתי למה מקודם ממש מהר זה. זה כל פעם, וואו, אוקיי. קיצר, סליחה, פשוט מקודם היה קרב וזה לא צילם, והיה אשכרה לוולטריאק 3 קליקים. קיצר, אשכרה, זה לא צילם לי עוד פעם, והבנתי כי אין לי מקום בטלפון, ונגמר לי יחסית המקום, אז עכשיו מחקתי כמה סרטונים, ואני אציין את הקרב הזה האחרון, ואגיד לכם זהו. קיצר, קרב נגד ההיידיז, אני יודע שזה יצר באמצע הקרב, הקרב הוא וולטריאק ניצח את פניקס. יאללה, אוקיי, בוא נמשיך, סליחה, ממש מתנצל. אני פשוט במקום הטלפון, כי ציימתי 2 סרטונים באותו יום. גם את של ההתפתחות של אכילס, וגם את זה. זה באמת קרב מטורף. אני אמרתי את זה, אבל לא יודע חושב, כאילו, זה לא הקליט את זה, אני אגיד את זה עוד פעם. וואו. האמת שהאיידיז, אני אגיד את זה עוד שנייה. אני לא יודע אם אמרתי את זה כבר בערוץ, אבל האיידיז זה אחד הבלדים הכי חזקים שיש לי בכללי, גם אם נגיד עכשיו, הוא יכול נגיד בין מעונות ה-GT, הוא עדיין יכול לנצח כמעט את כולם שם, זה אחד הבלדים הכי חזקים שיש לי, אני לא יודע, זה חיקוי, כן? במקורי, אני חושב שהוא פחות אפילו במקורי,
זה החיקוי היחידי אני חושב שאשכרה ככה. קיצר, בלייד מטורף, אני ממש רוצה שתראו את הקרב הזה, כאילו באמת שזה קרב עומד להיות מטורף. היה כאן מכות מטורפות, פשוט לא ראיתם את זה. וואו, יפה מהדרה. 2-0. זה קשה כל כך לפתוח את הקליקים, מה שקרה. זה מטורף. אני... לא יודע, פעם כל זה לא היה כל כך קשה. וואו. וואו, הוא מנצח, אני ממש בשוק. אני בטוח שעכשיו שהוא מקורי, הוא יצליח לשבור אותו, לנצח את הכלובי בעיה. סליחה, הייתי צריך שנייה אחת לעצור את הסרטון. קיצר, בוא נמשיך עכשיו אלה. לפחות זה לא עצר לי לבד. יאללה, בוא נמשיך. הייתי בלייד מטורף. ווואו, כל טורפות. אני רוצה לראות את וולטר מנצח פה, באמת. כאילו, לא יודע, זה מבאס לי רצח, כי הייתי זה בלייד חזק ממש, באחד האהובים עליי. אבל, לא יודע, הוולטריק הזה, הצ'ורזי הזה פשוט מטורף. אולי מתי שאני אפילו סרטון רק עליו, רק כדי להראות לכם איזה חזק הוא. עד שהוא יהיה נגד כולם, ייקח הרבה מאוד זמן, כי אני צריך לעשות שם מלא כאלה, עד שנגיע לשם, יהיה זמן. אני אעשה רק סרטון נגיד עליו, אפילו שיש, כאילו, אפילו שהוא לא חדש, כדי להראות לכם איזה חזק הוא. אשכרה. אוקיי, סבבה, בוא נמשיך. אני חושב שאולי מתי שזה יהיה עד הסוף, כאילו, אז אולי יהיה יותר חזק. לא יודע, בוא נראה, בוא נמשיך. אני עושה עוד קרב, אני עושה עוד, כאילו, באמת, זה מטורף. אני חייב רוצים לראות את זה, נכון? כן! זה היי! זה היי! זה היי! זה היי! זה היי! זה היי! מה? אוקיי, חברים, אשכרה. מה? אני בשוק. הוא אשכרה התנפץ, אני לא יודע אם זה באותו מכה, שזה כמה שניות, כאילו נגע ברצפה ואז, אני כבר תראו את זה כנראה בעריכה, אתם כבר תדעו. מה? אני בשוק. וואו, אתם לא יודעים איזה הפתעה זה. זה בלייד כל כך חזק. באמת, זה בלייד כל כך חזק. לנפץ אותו זה כמעט בלתי אפשרי, כאילו מבחינתי. כאילו כמעט אף בלייד לא עשה את זה. אולי, אני חושב שפעם אחת הוא עשה את זה רק. והבליידים ממש באמת הספארקינג כבר, היה איזה 2 שזה. אבל כאילו באמת, זה כמעט לא אפשרי מהעונה שלו. טורף. אני ארים אחר כך את הרזיכות שלו, כי נפלים מתחת לשידה. קיצר, קרב מטורף. נטיש, ממש דומים בכוח. טוב, זהו, אני חושב שזה כל הקרב להיום. זה הכל הסרטון היום. בלייד מטורף, צ'ורזי ולקרי. בלייד שמאוד קשה לפתוח לו את הקליקים, אבל אם אתה מצליח, זה ממש עוזר לו. בלייד חזק, עם מכות מטורפות, אשכרה, כמעט אשכרה ניפץ לי אותו, אני בשוק. ניפץ אותו אחרי שזה היה פתוח, אבל ניפץ. בלייד מטורף, פשוט. קיצר, ממש ממליץ, תקנו אותו, שווה רצח. זה כל הסרטון היום, ויאללה ביי.